אמיר, בוא נדמיין שאתה הבוס שלי עכשיו, ואני צריכה להגיש לך עד מחר בסוף היום, אני צריכה להגיש לך את הקורס הדיגיטלי הראשון שלי, ואנחנו פותחים עכשיו את המשימה במנדי, פותחים את הפרויקט, ואתה מתחיל עכשיו לפרק לי את המשימה לשלבים. איך אתה מציע לי לגשת לאירוע הזה? קחי את הסיסטם הפשוט ביותר שיש, לא המצאה שלי, המצאה הדרכתית דווקא, מעולם הדרכה. אוקיי. זה נקרא 333, יש לי נושא ראשי, מה שקרה נושא הקורס, יש לי 3 דברים שצריך להצליח להשיג כדי להגשים את התוצאה של הקורס, ולכל נושא כזה יש לי 3 תתי נושאים שנדרשים כדי להשיג את התוצאה הראשונה. אז עכשיו רגע אני אחזור את זה וסכם את זה בשפט פשוט. יש לי נושא ראשי, 3 נושאים עיקריים, 3 תתי נושאים לכל נושא. ברוכים הבאים לפודקאסט, דייט שותפים, יזמות ושיווק בסקייל גבוה, והיום אנחנו מארחים בכבוד רב את אמיר בלדיגה, האיש הכתום, עם האנרגיה חסרת התקדים, הבן אדם והשיווק האורגני, הבן אדם שגר בנשר, הבן אדם שגדל בקיבוץ רעים, יש לומר, הבן אדם שהוא תותח על, והיום אנחנו עומדים לדבר על זה שאלמוג לא עושה שיווק אורגני, ומה יש לך להגיד לו על זה? שהוא יכול לצאת החוצה. אני גם חבר'ה, מישהו רואה ביוטיוב, אני יצאתי. טוב, האמת היא שזה פרק מעניין עבורי, בכל אופן ששניכם פה יושבים לצידי, יש לי פה את האיש והקידום האורגני, ויש לי פה את האיש והקידום הממומן, שמבחינתי אתם שתיכם האוטוריטות הכי מובילות בתחום, באופן כללי כרגע במדינת ישראל. אני בעלים של האג'נסי, שעושה קידום ממומן, ו99.9% מהלידים שאני מביאה לאג'נסי, מהפרופיל שלי, מהקידום האורגני שאני עושה. האג'נסי כמעט ולא עושה קידום ממומן, נדיר. לפעמים אנחנו קצת נותנים איזה בוסט, קצת לעורר אינגייג'מנט, קצת באמת לבנות איזושהי תשתית מיתוגית, קצת לחמם את האנשים, אבל באמת שאני במקרה גיליתי שהפרופיל שלי הוא מגנט לידים מטורף, ממש במקרה. מה אתה אומר על איך שאני עושה עבודת שיווק אורגני? מעניין אותי. קודם כל את עושה עבודה נהדרת, אבל ההוכחה היא גם שאפשר לאג'נסי מצליח, עם עובדים ולקוחות גדולים וחברות וקטנים ובינוניים ותהליכים ומערכת יחסים ארוכת טווח עם לקוחות גם כשאין קמפיין, כאילו עובדתית אפשר לעשות את זה. נכון. אז זה כבר נקודה לכל המאזינים בפרק הזה. מה היית ממליץ לי? אם עכשיו אני כאילו באה אליך למקרה שלא הבנת, אתה היום הגעת לפה לתת לנו ייעוץ שיווק אורגני בחינם. זה הנוכלות בעצם של כל הפרק הזה. של פודקאסט. בכללי של פודקאסטים. כן, זה התחיל מזה, בטח מישהו אמר, מה זה פודקאסט? אני אביא ערך, הוא יצלם אותו, אני אציג קצת תוכן, והוא ייתן לי ערך חינם. סתם, אבל אם אתה צריך לתת לי איזה 2-3 טיפים של זהב, ואנחנו נעבור לנושא האמיתי של הפרק. אז קודם כל אני אגיד שהדבר החשוב ביותר בסיפור הזה זה להיות יותר בהתמדה. זאת אומרת, מבינה שהדבר הזה עובד, אתה רואה גם את ההשלכות של שיווק אורגני אפקטיבי, אז להתמיד בזה, לא לעשות את זה כשיש זמן, לא לעשות את זה כשאפשר, פשוט להפוך את זה לריטואל קבוע בעשייה. ואני חושב שאחד הדברים שחסרים להרבה אנשים, בגלל שהם אנשי מקצוע נהדרים גם כמוך, וזה מאוד אווירה לינקדינית קצת, של לתת תוכן מאוד מאוד ארוך, ולפעמים אנשים הם פשוט צריכים את כזה דחיפה האחרונה של כזה, אני אפנה, ואני קורא לזה פוסט דרושים או פוסט הכרזה וזה, אבל בשורה האחרונה זה כאילו אומר, לפעמים גם אפשר להשיג תוכן קצר ומדויק, חבר'ה אנחנו מחפשים 2 מותגים שרוצים עבור ההתמדה ולדחוף אותם לקצה שיפנו. כן, ובואו, כאילו, וזה הזמן לפנות. עכשיו לפני פסח, עכשיו בזה, לא משנה כל אחד והסיבות שלו, ולפעמים אנשים כאילו אני אתן טיפים וכזה טריקים ומדריכים, ואני אתן להם סיפור, ולפעמים רק צריכים פשוט מין כזה ביתה בתחת. כן, כזה, יאללה בואו. זה מאוד חשוב לשים גם את החלק הזה בשיווק, ואולי הדבר שלישי וחשוב לא פחות זה שאומרים את זה הרבה גם על מערכת ב-PPC, כאילו כשאספת כבר את האנשים צריך גם צריך לשלוח אותם החוצה מפייסבוק. אני מאוד אוהב קבוצות וואטסאפ, כי מבחינתי אחוזי חשיפה מאוד גבוהים והאנגייג' מאוד גבוה, ואנשים נמצאים שם, כאילו כולם היום יש וואטסאפ לפחות בישראל, ולהוציא אותם משם, כלומר לרשימת דיוור שלך, עושה את זה מאוד טוב, וסניה כאילו שיש לו המון תוכן אורגני בסושיאל, אבל גם יש לו רשימת דיוור מאוד מצליחה, היא מאוד כאילו פעילה ומקיפה וזה. אז גם למשוך את החברים יותר החוצה, להביא אותם לתוך נכסים שהם שלך. אני אוסיף על זה טיפ רביעי שאני מרגישה שעובד לי, לדעת גם במה אתה ממש טוב. נגיד, אני מרגישה מאוד בנוח עם כתיבה,
אני ארגיש מאוד בנוח פה בפודקאסט, אבל אם עכשיו אנחנו נשב במשרד ואתה תפתח לי מצלמה ותעשה איתי עכשיו כאילו איזה טיק טוק, אז לא יעבוד לי, כאילו זה לא יזרום לי. גם לתחזק אגב קבוצת וואטסאפ, אני מרגישה שזה גדול עליי, אז כאילו אני חושבת צריך לעשות את ההתאמה, כל בעל עסק או המותג, מה מתאים לו ואיפה זה, ואני חושב שאחד מהטיפים באמת שאני אמר שזה למשוך את הדאטה החוצה, זה בכללי כזה, איזשהו משהו אין מה לעשות, מערכות פרסום תהיו כמה שפחות תלותים בהם, שהדאטה אצלכם ושתוכלו כל הזמן לייצר את הגמישות הזאת יחד עם הקהל שלכם במה שאתם רוצים לעשות בפעולה העסקית. אני כן אגיד שרצתם מאוד קדימה, ואפשר רגע בשורה אחת להגיד לקהל מה זה שיווק אורגני, זאת אומרת באיזה מדיות זה קורה, איך זה קורה, מה התוכן, אולי כמה דברים שעובדים ממש טוב, נכון להיום אפריל 2024. אז קודם נתחיל שאני עושה שיווק אורגני ספציפית ברשתות החברתיות. וספציפית יותר מזה בפייסבוק, כלומר, יש את ה-SEO שמכירים מגוגל, ויש את האינסטגרם וטיק טוק וטוויטר וכאלה, אני עושה פייסבוק, זה התחום שבו אני מתמחה, אני גם אפילו אגיד יותר מזה, שהסיבה שאני מאוד אוהב את פייסבוק, זה כי אני שולט בחשיפה שלי, בשונה מסרטון ריל, סרטון טיק טוק, סרטון יוטיוב, אני תלוי לפצח את האלגוריתם, בהוק הנכון, באשטגים whatever, אז בפייסבוק אני מפרסם אצלי הפרופיל, ואז בעמוד העסקי, ואז בקבוצה אחת, או ב-15 קבוצות, או ב-1000 קבוצות שונות בפייסבוק, ואני שואלת באופן אישי על כמה חשיפה אני אקבל. אז זה הסיבה שאני מאוד אוהב את פייסבוק, כי אתה יכול בעצמך לפרסם בעוד 4-5 קבוצות ולקבל 300,000 חשיפות, בלי קשר שזה קצת מעולם כאילו של, אם אני אקח את זה לעולם של ה-PPC, אז אתה עושה טרגטינג לפי תוכן הקבוצה. זאת אומרת, אם הקבוצה מתעסקת בקנאביס רפואי, סתם אני זורק, אתה זורק שם תוכן מקצועי כזה או אחר, שייצר לך בסוף איזשהו לידים ופניות וכדומה. אז זה השיווק האורגני בתכלס, זה פשוט שיווק ללא תקציב פרסום, שעושים אותו תוכן, במקרה הזה משלמים בזמן, אז אני אייצר תוכן, אני מפיץ אותו ברחבי הרשת, אני דואג לכתוב אותו, ואני מקבל גם את הריג'קטים, בין אם זה פוסטים נהדרים, ובין אם זה פוסטים פחות טובים, בין אם זה לידים ולקוחות משלמים, ובין אם לא. מגניב. אתמול אני ואלמוג ישבנו באחד בלילה באוטו, זה נשמע מוזר, אבל... זה נשמע סופר קלאסי למי שיש לו אייג'נסי, הוא עובד קשה. ישבנו אחד בלילה באוטו, ואמרתי לאלמוג, אלמוג חלס, אתה חייב לתת לי קונטרה. זה לא יכול להיות שרק אני מטפלת פה את הפרופיל, ושרק אני מעלה פוסטים, ושרק אני עושה בעצם את השיווק, והרבה אנשים, לפעמים אני מספרת להם, תקשיבו, אלמוג הוא כאילו בטופ 3 בארץ במה שהוא עושה, כאילו אין דברים כאלה, מי זה אלמוג? כאילו אנשים לא באמת מכירים ולא באמת יודעים. ואז מה הוא אומר לי, המניאק הזה? הוא אומר לי, תקשיבי, יש לי פה בנוטס איזה 18 כותרות, שאם את קוראת אותם ואת כאילו מגלה שאני לא כתבתי על זה תוכן ולא פרסמתי את זה, את פתרת אותי עכשיו במקום. זה כאילו זה הרמה, ואני אומרת לו, כן, אבל למה אתה לא עושה? למה אתה לא עושה? מה הוא אומר לי? הגנוב הזה. מה הוא אומר? לא, הוא אומר לי, אני מרגיש כאילו שכבר כולם יודעים את זה. עכשיו אני אומרת, תראה לי את הכותרות. עכשיו, אני שותפה שלו, שותפה, אני חיה איתו, אנחנו מנהלים ביחד מיליונים, כאילו, אני אומרת לו, תשמע, אני לא יודעת את הדברים האלה, אני לא יודעת את הדברים האלה, אני לא יודעת את הדברים האלה, ואני בחורה חכמה, אני מעריכה את עצמי, לא יודעת את הדברים האלה, והוא לא כותב אותם. מה יש לך להגיד לבן אדם כזה שבא אליך? אני ממש קם ויוצא. אני אתן לך הפתעה. נו. אני חושב שזה בסדר. אני אגיד לך למה זה בסדר. רגע, אני אגיד לך למה זה בסדר. לפני שהוא מתלהב, אני אגיד לך למה. כי המסר שלו לצאת מזה זה שבגלל שאלמוג מקצוען הוא צריך לפרסם תוכן. והרבה פעמים מהחוויה של השיווק האורגני, דווקא מה שעובד הכי טוב, שאלת לגבי הנושא הזה, זה לא קשור לנושא המקצועי. כלומר, זה לא עוסק בכלל בקמפיינים, או ב-PPC, או בטכני, או אפילו לא בקריאייטיב. אלא הרבה פעמים זה דווקא מסביב ואומר, אנחנו צריכים רגע להבין, כאילו אנחנו בינה מלאכותית, אבל בינה אנושית שעושה תהליך טקטי. אז אנחנו, הרבה פעמים אנחנו עושים תהליך מסוים בראש, חושבים, מאבדים, ומחליטים, זה יעבוד ללקוח שלי. ואז אנחנו מספרים על החלק הזה שעשינו, וכתבנו, וכאילו מספרים רק על החלק הזה, בין מה החלטנו, לבין מה יצרנו, ואולי גם תוצאות, אם אנחנו מרוצים מהתוצאה שקיבלנו, ועושים case study. אבל בהרבה מאוד במקרים, דווקא הסיפור הזה שנמצא מאחורה, שהוא בכלל לא קשור לאיזה קמפיין יצרתי, או איזה וידאו עשיתי, או איזה תוצאות אפילו הבאתי בקמפיין. בעצם תהליך החשיבה שעברנו, וזה גם אצלך הרבה פעמים בתוכן, דווקא הסיפור שלפני, שכביכול נעצר זה לא משנה אפילו מה התוצאה שקיבלנו ספציפית או זה הדברים שהרבה יותר מעניינים, ומושכים הרבה יותר אנשים לעקוב. זה מייצר אינגייג'מנט יותר גבוה מאשר תוכן טכני, האנושיות, המחשבה מאחורה, החיבור עם הלקוח בכלל, שהרבה פעמים אני רואה שזה פוסטים שמביאים לנו אינגייג'מנט מאוד גבוה, ולא הכללת הטכניות. וגם יותר מזה, גם הלקוחות שלכם, הם גם נעצרים בסוף בחלק הזה, כלומר הם גם נעצרים לפני הטכני, כי בשביל זה הם באים אליכם. נכון. אבל הם רוצים לראות שמי שעושה את החלק המקדים, זה חברה מקצוענית.
שהם יקשרו את השאלות הנכונות, יקבלו את התשובות הרלוונטיות, יעשו את העיבוד הנכון, ובסוף גם התוצאות, בלי כל השאר הזה שיש באמצע, יהיו מאוד מאוד טובות, כאילו, זה המדד של כולנו בתור נותני שירות. אז אם אני מתעסק דווקא במה שמעניין אותם, ומה שהם כביכול, אני קורא לזה מניעי החלטה, כלומר אני רואה את זה וכזה, אוקיי, אני מרגיש שיבינו אותי, שזה מתאים לי, אז אני אבוא. אז הרבה פעמים זה דווקא לא קשור כנראה את זה לא ידעתי, כי בדרך כלל אתה לא ידעתי, אז מישהו כבר באמת כתב או אמר או עשה, ברוב המקרים, אבל דווקא החשיבה של למה דווקא הכותרת הזאת, כאילו למה דווקא הדבר הזה הוא הדבר הנכון למישהו 1, 2, 3, מייצר הרבה יותר את החוויה של, אני אשלח לו הודעה, נראה מה יש לו להגיד, כן. כזה. שזה מה שאני חובה נגיד עם הפרופיל שלי הרבה פעמים, אני יכולה לעלות איזשהו case study, ואני מיד אחר כך, יש גם קטע עם המעורבות, כי אני גיליתי שהמעורבות היא חרטה, אז כאילו זה לא משנה, אנשים רואים את זה בהרמות, המעורבות המתבטאת בלייק ותגובה, כן, במה שאנחנו רואים כיוזר שהוא מפרסם עמוד פרטי. נכון. ממש חסר משמעות, והרבה פעמים אני פתאום יכולה לקבל הודעה ממישהו שאני יודעת בוודאות שבחיים הוא לא כתב לי, לא עשה לי לייק, לא שום דבר, אני עוקב אחרייך, אני מת על הפוסטים שלך. ובואי נדבר על ככה וככה וככה וככה. אז זה פתאום, זה כל פעם נותן לי את הקטנות האלה, שאני אומרת, אוקיי, סבבה, זה עובד, אנשים רואים את זה, אני לא כותבת לעצמי. אבל אני אגיד לך משהו שהוא חשוב גם לזכור אותו, כי אנחנו מגיעים לפעמים לשלב של הרף 5,000 חברים בפייסבוק. כן. ב-99% מהמקרים, הקהל הזה שהוא לא מגיב, לא עושה, הוא לא הלקוחות. כאילו, אני מסתכל עליו, בדיוק הייתי אתמול בפודקאסט אחר, לא משנה, באונליין כזה. אתם מתחרים? כן. זונה של פודקאסטים. אז יש כאילו לקוחות, יש להם לקוחות, משהו כמו נגיד 70 לקוחות שהם במקביל ורצים וזה, כל אחד ברמה שלו, אין אחד מהם שלא הגיע להם מתגובה בפייסבוק, בוא נגיד רגע כאילו בגדול, ואני אומר רגע, אז אם זה ב-99% מהמקרים אצלי בלקוחות, זה אנשים שקיימתי את השיחה בתגובות בפייסבוק, אז כל בן אדם שיש לו טיפת דאטה וניתוח במסקנות, יגיד, אז אני אחפש לקבל מלא תגובות, ומזה יבואו לי לקוחות. אז גם מי שמגיע לרף הגבוה ומתחיל כזה להרגיש שאנשים לא רואים אותו וזה, אז לפעמים הוא גם בדרך כלל צודק, כאילו בדרך כלל הוא גם צודק. עדיף לפטר חברים מהפייסבוק, עדיף לנקות את החברים, עדיף לוותר על החברים מהצבא, עדיף לוותר על זה. באמת כי פשוט עדיף שיהיה לך 5,000 חברים שהם באמת אנשים שיכולים לייצר מעורבות ורואים בזה עניין, ואז גם מערכות עסקיות. אז אני משקיעה בזה, הרבה מאחורי הקלעים. לי יש לוח חזון של כל המותגים שאני רוצה לעבוד איתם. סבבה, יש לי, אני יודעת בדיוק עם איזה מותגים אני רוצה לעבוד, אני יודעת מי המנהל שיווק של אותם המותגים האלה, ואני ממש עובדת בצורה סזיפית, למצוא את האנשים, לוודא שהם חברים שלי, גם אם הם עושים לי לייק או לא עושים לי לייק, הם רואים, הם איתי כבר באיזושהי מעורבות, הם מתחילים להכיר אותי ולשמוע אותי, אז אני מאוד מאוד מסכימה, עם זה שצריך ממש ככה, ממש ממש ככה, מגניב. אז בואו נעבור לנושא האמיתי של הפרק. אז האמת היא שאחד הדברים שבלטו לי לאחרונה בפעילות שלך, זה הנושא של התעסקות בקורסים דיגיטליים. ראיתי שאתה עוזר להרבה אנשים בעצם בכלל לצאת עם איזשהו קורס, לבנות אותו, לגרום לו בעצם לקרום עור וגידים, ואחר כך גם לשווק אותו בצורה מספיק טובה. וזה משהו שככה דגדג לי בצורה מאוד מאוד משמעותית, כי אני ואלמוג כבר איזה 2 מדברים על לעשות קורס, לשני קהלים שונים אגב, קהל אחד זה מנהלי שיווק שאנחנו עובדים איתם, שנורא נורא נורא בא לנו שידברו איתנו באותה שפה, ולתת להם ככה איזשהו ערך קצת יותר גבוה, וקהל אחר זה העובדים שבאים לעבוד אצלנו. שגם עוברים אצלנו בוטקאמפ מאוד מאוד מקיף, של כמה חודשים, לוקח זמן עד שאנחנו משחררים אותם לאוויר העולם, מה שנקרא לעבוד עם הלקוחות שלנו, ואנחנו לא מתקדמים, זאת אומרת זה נשאר בגדר רעיון, יש כזה תיקייה בשיץ, אבל זה שם. יש סילבוס שנראה מפחיד רק מללחוץ עליו, וזה שם. כן, והאמת היא שהייתי שמחה כאילו עד סוף הפודקאסט תהיה לנו תוכנית עבודה, יש פה דף של לבן, יש לי עט ואני כאן. ויש מאזינים שרוצים, כן לגמרי. אני מוכנה. זמן לפתוח מחברת. קודם כל אני אתחיל ואני אגיד דבר כזה, אני חושב לייצר קורס דיגיטלי זה סקיל, בדיוק כמו כל דבר אחר בעולם העסקי שלנו זה סקיל, ואז יש את מי שמתייחס אליו כמשהו מאוד רחוק, ומין כזה מתישהו אני אגיע לזה ואני אתאפק בזה, או נשאר מישהו אחר שיעשה לי את זה, ויש מי שרוצים לייחס את הסקיל הזה, בסוף זה יכול להיות כמו מכונה, כאילו, האנט לצורך, יכול להיות מכונה של לייצר מלא קורסים דיגיטליים, כי ברגע שאתה מבין איך עושים את זה בצורה מהירה ואפקטיבית, אז זה לוקח חצי יום עבודה, ויש לך קורס מתכנון עד פריסייל. אני קונה עכשיו, take my money. ממש, כזה, תוך בחצי יום של עבודה. כולל צילום, כולל הפקה, כולל מצגת, כולל הכל. איפה מתחילה הבעיה? כשאנשים רוצים לעשות קורס שהקורס הוא המוצר,
אז אתה צריך באמת קורס מקיף, עם עשרות שעות, כי זה מחליף תוכנית ליווי, מחליף נותן שיר, זה ממש משהו שהוא מכשיר במקום מסוים, כאילו מכשיר את האנשים. ברוב המקרים זה לא הסיטואציה, רוב היינו רוצים לעשות קורסים שאנשים יקנו כערוץ רווח נוסף, בין אם זה שהוא נותני שירות כאלה ואחרים, ובין אם זה משהו שהוא אפסייל, זאת אומרת זה המוצר חדירה שלנו, שבואו תקנו את הקורס, ואז נעשה להם אפסייל של שיחת ייעוץ, ואז יקנו את הדבר כזה אחר. אז ההבנה שמדובר ביכולת מסוימת של תהליך, אומרת רגע את הכנות, בואו נפרק רגע למה אני עושה קורס דיגיטלי לדברים יותר קטנים. כלומר, אני עושה קורס דיגיטלי בשביל הכשרת האנשים, או תיאום הציפיות מול אנשי המקצוע. בוא נקרא לזה גם מגנט לידים. אתה יודע מה? אני חושבת שמנהל שיווק היום בארגון גדול, שיתקל בתוכן שאני רוצה להעביר אותו, אני בעצם רוצה לפתוח לו את הראש, למה דיגיטל בכלל מסוגל, בוודאות רובם לא יודעים. רובם לא יודעים איך הם יכולים לקחת את האסטרטגיה ואת כל הכיווני חשיבה שהם עושים ולממש אותם באמצעים דיגיטליים, מהסיבה הפשוטה שהם ככל הנראה עובדים עם מנהלי קמפיינים שגם הם בעצמם לא מכירים. אז נורא, זה משהו שלי מאוד בא לעשות, אני מרגישה שזה יכול לעשות טוב להרבה מאוד מנהלי שיווק, ובעיקר ללקוחות שלי, יש לי הרבה לקוחות היום שבא לי להעביר אותם את ההכשרה הזאת. אז אני מתייחסת לזה מצד אחד, או כאיזשהו מגנט לידים, או כאיזשהו מהלך שיכול לעזור לי גם למצב את עצמי כאוטוריטה בתחום שלי. בהחלט. אני לא מעוניינת להרוויח את זה גם כסף, כאילו אני לא רואה את זה עכשיו כאיזשהו, עוד איזשהו ערוץ רווח. מגנט לידים. כן. אוקיי, אז קודם כל אני מסתכל על זה בתור 3 עמודים שעליהם אנחנו מסתכלים שאנחנו רוצים לעשות את הדבר הזה. אז הבנו שזה יכול להיות מוצר שהוא קצר והוא נוח והוא באמת מגנט לידים, הוא לא צריך להיות 40 שעות כי בין שנקבל את הכסף ובין שהלקוח יובשל עד כדי לקוח משלם, כאילו יעברו חצי שנה, לא יודע כמה הולך לעבור על 40 שעות של תוכן. אז עושים את זה קצר ומדויק, ואז מתחילים 3 העמודים. אחד זה תוצאה, כשאת אומרת, אתם אומרים, יבין את הפוטנציאל, יכיר את המושגים, אז צריך להבין רגע, את המנהל שיווק זה לא מעניין, כי היא כבר עשתה את הקורס שלה. כי עובדתי שעד היום הוא לא העמיק בזה. זה לא מעניין אותה, אבל אם אנחנו נתרגם לה את זה להכיר את המושגים, להכיר את הפוטנציאל למה שמעניין אותה, אז היא תגיד, אוקיי, רגע, אולי זה שווה לי להעביר רגע למנהל שיווק, לסמנכ"לית וזה, כשתקנה את זה שנעבור על זה ביחד. אז תוצאה ברורה, חד משמעית, ונקרא לזה מעוררת חשק, בקרב האנשים זה הדבר הראשון. הדבר השני זה שקל לספר את זה, וקל למכור את זה. קל לספר, זה אני לא רוצה להתחיל להיכנס לפינות, שבהם הקורס שלי הוא כאילו מוגזם. סופר טכני, כן, סופר מורכב, מושגים כן. על חלל ולא מבינים נורא, אותי. נורא, כי אי אפשר לספר את זה. אתה לא יכול לספר את זה לאנשים בצורה נוחה וקלה וחברית ואורגנית, וכאילו להפיץ את זה בקבוצות רחבות, כי כל דבר כזה דורש כאילו התאמה ולהוציא סרט של 15 שעה בשביל לספר מה זה הקורס הזה. והחלק השלישי שקל למכור אותו זה שהוא ארוז, כלומר יש לו בקורס, אם אני אקח את זה ללמוד, ליישם ולראות תוצאות, אז יש לנו לפחות את הללמוד ואת הליישם, בין אם תוך כדי הקורס ובין אם בסיום הקורס. אז אם אני מייצר קורס דיגיטלי קצר, אני חושב לו לפחות ללמוד וליישם, כלומר, אם שהוא ניקח נושא שיווק האומן, אז בוא יקחי רגע להבין מה זה בכלל, מה שאני רוצה ללמד אותם את האנשים האלה, ואז גם בוא ניישם, אז אני צריך לשאול מה מיישמים, עם איזה משימות אני צריך לשאול אותם מהשיעור הראשון, השני, שלישי, כדי שהיא תחווה את ההתקרבות לתוצאה המדוברת שאותה אני רוצה למכור לה. שיהיה נורא ברור מה יוצא לה בסוף מזה. מאוד מאוד ברור. מאוד ברור לה ומה היא עושה עם זה, שנייה אחרי. בין אם זה הפרק. והיותר טוב מזה אפילו אם אני מייצר קורס דיגיטלי שבמסגרתו, כלומר לפני שבכלל הגעתי לשיעור האחרון, אני כבר יכול לייצר חוות הצלחה מסוימת, כלשהי, גם אם היא הקטנה ביותר, אז זה האידיאל. אז יש לי ללמוד, ליישם ולחוות הצלחה או לראות הצלחה, אז כשאני לוקח את הדברים האלה ביחד ומחבר אותם, מה התוצאה? לוקח תוצאה שקל לספר אותה, ואז קל למכור אותה, כי זה תהליך ארוז מהתחלה, אמצע וסוף. אז יהיה קל למכור את זה גם ב-17 שקל, או ב-100 שקל, או גם בהמשך, ככל שיש יותר ויותר הצלחות, אז גם ב-1,000 שקל בשביל כאילו חברה, או אגב, וזה גם בדיוק הנקודה של הסקיל, כי כשיש לכם את הסקיל הזה, אפשר להפוך את זה לסדנה בארגונים, בכלום זמן. לתרגם את זה למצגת, בכלום זמן. לתרגם את זה ל-VSL, בכלום, כאילו כל דבר כזה, ברגע שהוא נהיה סקיל של התוצאה, מה לומדים, מה מיישמים, מה רואים כהצלחה, הופך להיות הרבה יותר קל. מדהים. איך מאמנים את השריר הזה? עושים את זה. כלומר, עושים את זה פשוט הרבה מספיק פעמים, כדי שזה יהפוך להיות משהו שאת בשנייה שוחה בו. כי בוא נקרא, אתם גם שוחים בזה היום. כולנו אגב, כנראה שגם מי שמאזין לפודקאסט הזה, יש לו כבר שירותים ומוצרים ולקוחות והתנסויות והצלחות וחוסר הצלחה ודברים מסוימים. זאת אומרת, אם עכשיו את צריכה למכור את עצמך,
כן, למכור את הנט כנותן שירות. אז יש לכם כבר את כל הסיפור הזה. מה אתם יכולים לעזור להם להשיג, איך עושים את זה, דרך מה הם עוברים, מה הם מקבלים, מה אתם נותנים, את כל התרגום של תועלות והצלחות וזה, אתם עושים את זה. גם הם עבור לקוחות שלהם. אז רק החוויה שאנחנו בדרך כלל לא עושים את ההשלכות על קורס דיגיטלי, כי הוא מוקלד וכי הוא כאילו דיגיטלי, ואנחנו לא מעבירים אותו בלייב, אבל הפוך, כאילו בדיוק הנקודה. אם זה נכון למוצר ב-15,000 שקל, זה נכון גם למוצר ב-100 שקל. זה אותו הדבר, פשוט כנראה יותר קטן וריאלי ב-100 שקל. אי אפשר להשיג הכל ב-100 שקל של קורס דיגיטלי בשעתיים. זה לא כזה רלוונטי. אני אגיד לך, יש עוד איזשהו חשש שתוקע אותנו, אני קוראת לזה כללת הידע. יש איזה רגע בחיים שאתה יודע יותר מדי. ואז אתה מתחיל כאילו להתבחבש עם עצמך. אני חושבת שזו הסיבה גם שכשאלמוג ניגש לבנות סילבוס, אז הוא בנה סילבוס עם איזה 13,000 סעיפים כאילו של נושאים. זה מטורף, בסוף הבן אדם הזה עושה 13 שנה את מה שהוא עושה. הוא יודע המון, ויש לו איזושהי ציפייה להעביר את כל הדבר הזה לעובד שיבוא לעבוד אחריו. כשאנחנו רוצים עכשיו לעשות איזשהו בריף למנהל השיווק, אז גם אנחנו באיזושהי תחושה שאנחנו יודעים המון, ואיך לזקק את זה עכשיו ל3-4 שעות, שזה מבחינתי... פחות אפילו. 1.5 שעה גג, 90 דקות של תוכן, זה המקסימום שצריך בשביל קורס דיגיטלי אפקטיבי. אוקיי. זה כל מה שצריך, זה וובינר, פשוט מחולק לפרקים עם משימות, אבל זה וובינר, זה 90 דקות של תוכן, ואז גם את באה ואומרת, רגע, שנייה, זה לא הגיוני הרי להעביר 4 שעות תוכן ב1.5 שעה, כי זה לא נורמלי, ואז את אומרת לעצמך שאלה מאוד פשוטה, מה התוצאה המאוד ספציפית שאני צריכה, שאני רוצה שמנהל השיווק יקבל מלעבור את הקורס שלי. זה לא יכול להיות שהוא יהיה מנהל שיווק טוב יותר ב1.5 שעה, זה כאילו זה לא הגיוני, אבל לבוא ולהגיד, ושוב אני אקח דוגמאות קלות יותר, תסלחו לי עוד שהמקסימום נעמיק בזה גם ספציפית עבור הנט, אבל ברמת הרעיון, אם אני מאמן כושר, אז אני לא יכול להגיד, יהיה לו קוביות בבטן אחרי 90 דקות, כאילו זה לא ריאלי, אבל להגיד, לשפר טכניקה ב-1, 2, 3, או לחילופין, לבנות לעצמך תפריד בעצמך, אז אני יכול לעבור, ברור שאפשר לעשות גם תואר שלם בתזונה, אבל אני יכול לעשות דברים ספציפיים, שמדויקים לאנשים ספציפיים, ספציפית, תמיד אני מספר, יש אנשים שרוצים לרדת במשקל, ויש מי רוצה קוביות בבטן, זה תמיד גם כמה רמות של אנשים, כאילו יש מנהל שיווק בחברה ענקית, ומנהל שיווק בחברה קטנה, ומנהל שיווק שהוא גם בעצמו האנזון, ויכול שלא. אז לקהל הספציפי הזה, אני יכול לייצר תוצאה מאוד ספציפית שהם רוצים להצליח לקבל אותם, וגם הניסיון שלי הקטן בעבודה מול חברות וארגונים, אז הרבה דברים הם לא באמת הטכניים, כלומר זה לא באמת מה שהיא צריכה לדעת לעשות בעצמה. חד משמעית. אז הרבה יותר קל פתאום, כי זה לא למד, היא לא צריכה לדעת שום דבר בשיווק hands on, אלא יותר כנראה משהו שהוא מתודי או לא אסטרטגי. אני רוצה שהיא תרגיש מאוד בנוח מול הסוכנות פרפורמנס שלה, כי יש הרבה תחושה של אי אמון בתחום שלנו, בגלל שחסמי הכניסה מאוד מאוד נמוכים, אז אני אגיד איזושהי תוצאה ראשונה שאני רוצה לייצר עבורה, אני רוצה שהיא תלמד איך לקרוא את המפה שלה עצמה, יש לך גישות למערכות פרסום שלך, יש לך גישות לאנליטיקס, בואי רגע תלמדי את הז'רגון, בואי תלמדי על מה צריכה להסתכל, בשביל לדעת אם הקמפיינר שעובד מולך, אם הוא עושה עבודה טובה, או שהוא לא עושה עבודה טובה, כאילו בואי תלמדי את הדבר הזה רגע, קודם כל, שתגיד לזה בניחותא. אז גם זה עונה להגדרה של מה את מעבירה, או מה אתם מעבירים כתוכן, אז היא תלמד את הדברים האלה. אני רוצה בסוף לתרגם את זה, למה שהיא מבינה שיהיה לה עכשיו, שלא היה לפני כן. כמו כל דבר שוב, שאנחנו עושים במחירות או שיווק. אז אם אני אנסה לתרגם ספציפית גם אותך, אז אני אגיד ואגיד כאילו, היא פשוט תצליח להוציא יותר מכם, יותר ערך, יותר שיתוף פעולה, שפה משותפת, הרבה פעמים זה קם ונופל על הדברים האלה של כמה המותג יכול להצליח, אם אני ואתה לא מדברים את אותה שפה בצד השני, מנהלת שיווק וכדומה, מאוד קשה להצליח יותר, ואנחנו גם רואים וחווים הצלחה מאוד מאוד ברורה, שככל שהאנשים בצד השני מבינים את מה שאנחנו עושים, וחשופים לדברים, ונקרא לזה, השיח הוא נורא ברור, ולא אמורפי, ויש כאילו דברים, נקרא לזה שפה משותפת, נורא ברורה, זה לאו דווקא מנהלת שיווק בצד השני, הוא קמפיינר על חלל, בכלל או להפך, הוא נטו מבין מה אנחנו עושים, ואיך אנחנו עושים לדברים, ההצלחה מגיעה הרבה יותר מהר, וגם לאורך זמן. זה בצורה יצאת דופן אפילו. זה ממש מה שהייתי פשוט מוכר להם, אמיתי אני אומר, כאילו, מה הקונספט אומר, שוב אנחנו עושים פה תכלול של התוכן הזה בקצרה, זאת אומרת, אם את מנהלת שיווק תבוא אלינו אחרי הקורס הזה, אנחנו נצליח לייצר לך ROI יותר גבוה, נכון? אם אני הולך לחילופין על הנושא הכואב, אז אני אגיד, זאת כאילו להפסיק להחליף סוכנות פרסום כל שנה, או whatever. כלומר, אם אני פונה לדברים האלה ואומר לה, אז ואם אני נלמד בפנים, באמת זה לא מעניין כרגע. בוא רגע נבין מה יצא לך מהקורס הזה שאנחנו בונים, והיא מבינה שבזכות זה היא תצליח לייצר לבוסים, למנכ"ל, למותג, בין אם היא המותג או בין אם לא, החזר השקעה גבוה יותר, בגלל שהתקשורת הרבה יותר בריאה, נכונה, זורמת, ביקורתית בריאה או כל דבר כזה או אחר, אז היא תגיד, אוקיי רגע, אז שווה לשים 100 שקל לפני שאני מגיע לעבוד איתכם, לפני שאני כאילו אומר, אוקיי, אני אקפוץ על זה ואני אקח... אז מה שאתה אומר זה לקחת את הפודקאסט הזה, לארוז אותו יפה יפה. גם, יכול להיות גם, שוב, לא יודע מה העברתם בתכנים הקודמים, אבל בהחלט זה, כאילו,
אם זה מה שיעזור לעשות הדברים האלה, התוכן בפנים, גם כשנדבר על מחירה, אבל ברמת התפיסה, הוא לא מעניין אף אחד. בגלל זה גם אפשר לציין אותו בזום, סליחו לי אנשי הפקה. אפשר לציין אותו בזום, באמת, כי אפשר לציין את זה בזום. דורון, סליחה. כן, אפשר לציין את זה בזום, בגלל שהתוכן בפנים הוא לא מה שמוכר. אף אחד לא קונה קורס דיגיטלי, כי כתוב, לא, הוא צילם את זה בזום בבית שלו, עם תחתונים, אני לא קונה את הקורס הדיגיטלי הזה. עכשיו, עדיף שזה ייראה טוב, כי שנהיה רציניים ונורמליים, אבל התוכן בפנים לא מוכר את הקורס. מה שמוכר את הקורס זה כמו כל דבר, זה עטיפה מסביב, ואז הוא נכנס פנימה, עובר את הקורס, אם הקורס טוב, הוא יוכל להמשיך למעמד מחירה הבא, לפולופ והאפסל, ואז להמשיך הלאה פנימה. אבל אם אנחנו נספר לו על זה, ובתוצאה ברורה, חד משמעית, במה זה הולך לעזור לו, ניתן איזה שם סקסי כזה, כמו, לא יודע מה. סודות שלא ידעתי. כן, דברים עשינו על זה, אז כאילו, אז זה ממש הסיפור הזה, וגם אני אגיד לכם יותר מזה, וגם טיפ לקופירייטר על קורסים דיגיטליים ספציפית, ככה בענבר הרבה, זה עניין של, כשאני מאוד אשים את התוצאות בשם, כאילו. אין לי כמעט שירותים שמין כזה, שמות קוד כזה למשהו, אני מאוד אשים את התוצאה בכותרת הראשית, אז אם אמרנו שקודם התשובה היא בואי בשפה משותפת להשיג ROI גבוה יותר. כן, כאילו, אז זה אני אומר, כאילו, באמת, פשוטו כמשמעו, בוגרות הקורס הזה, שלנו, שלאנט, מייצרות ROI גבוה יותר מסרות השיווק של החברה שלהם. וזה פשוט, בואי תלמדי איך עושים את זה. עכשיו, היא לא צריכה לדעת שום דבר בשביל זה, וגם ברור שהיא צריכה לעשות עוד, גם ללמוד, גם ליישם, היא לא תראה הצלחה בטווח של שעה וחצי, אבל היא כן יכולה ללמוד, מה זה אומר? בשעה וחצי את הבייסיק, את הכותרות, את הדברים החשובים ביותר. אז אם אתה אומר את השלב השלישי, שזה כאילו לייצר איזושהי הצלחה קטנה, סתם אם לקחת את הדבר הזה עד הסוף כדוגמה, גם למאזינים והכל, אז סבבה, לקחתי איזשהו תוכן, מכרתי אותו יפה, עם הפתרון לבעיה ולכאב, או למשהו שאני רוצה במכלל שיביא ומגנט את הקהל הרלוונטי אליי, ואז לדוגמה בסיטואציה שלנו, אז ההצלחה תהיה בלבוא ולעזור לה להבין את הז'רגון, ולהבין לה איך למדוד את הסוכנות, ולייצר שפה משותפת. כאילו איפה היית נגיד שם על זה? איך ליזום מהלכים ממש ממש מדויקים, שיכולים כאילו לייצר רווחיות הרבה יותר גבוהה. יותר פשוט אפילו. אני מדמיין את זה ואומר לעצמי, יש להם חברת שיווק כנראה. נכון. יש להם את זה. אני אומר, רגע, אז אם אני באמת בא בכזה אלטרואיסטיות מסוימת לקורס הזה, ואומר, גם אתה עבדי איתי, ותהי טובה יותר, אני ארוויח את האוטוריטיות, את תוציא מהחבר'ה שלך הקיימים יותר. ואת תרוויחי מזה גם, וואלה, את תעריכי אותי בכל מקרה, כשאני אדבר איתך פעם בת, תרים לי טוב ותגיד, וואו, מה נשמע, איך לך לקורס? סבבה, מהמם. אם אני בא במודל הזה, ואני בא ואומר, אפילו, התוצאה הרלוונטית בקורס כזה, היא להכין מייל במשותף. איך את בתור מנהלת שיווק עכשיו, יחד איתי, עושה, במרכאות יחד איתי, כן? סוקרת מה שאני צריך לזכור, ואז אני מכין מייל לחברת שיווק שלי. מה אני כותב במייל הזה? איך אני מבקש? מה צריך לבקש? נתונים, עניינים, לקרוא אותם, מה אני מצפה לקבל, מה אני מצפה לקרוא. אני יכול לתת לה ממש כלי ליישום, ממש פשוט, של חלת הצלחה, כי היא תקבל את המייל ופתאום כזה, אוקיי, פתאום אני מבינה איזה משהו לא הבנתי לפני כן. מדהים, אז היא למדה את הז'רגון בהתחלה, את הדברים הבסיסיים, יצרה איתכם תהליך של בניית מייל שיעזור לה להבין את התמונה הרחבה, וגם למכור את זה חזרה למעלה בהיררכיה המקצועית שלה. אז כולם ירוויחו, אנחנו נרוויח את אוטוריטה, הם ירוויחו עבודה טובה יותר, ROI גבוה יותר, המנכ"ל יהיה מרוצה, המנכ"לית תהיה שמחה, נהלת שיווק תהיה כאילו בעננים שוואי, ירוצים ממני. גם הקמפיינר יהיה מבסוט. וגם הוא יהיה מבסוט, כי יש לו שותף טוב לדרך, בהחלט. עכשיו, מה זה שותף טוב? אתה יודע מה התחושה לפעמים? שזה משהו שאלמוג אומר את זה הרבה, אנחנו לפעמים מדמים את עצמנו לאיזה רכב מרוצים כזה. אוקיי, רכב מרוצים, משהו טוב, אבל משהו טוב יוקרתי, שמגיע מ-0 ל-200 קמ"ש בשנייה, פורמולה 1. ואז פתאום מביאים לך איזה נהגת, או נהג, שאין להם רישיון בכלל, הם כאילו, הם עוד בתיאוריה. אני עם הרב-קו, אחי. כן, ואז הם יושבים בתוך הרכב הזה של פורמולה 1, הם בכלל הם לא יודעים מה קורה מימין, משמאל, איך לעשות, מה לעשות, מה זה, ואז בסוף מה אומרים? הרכב לא מניע. עכשיו זה מתחלק גם בפנים בנהג הזה לשניים, יש כאלה שיבואו ויגידו, אוקיי, אני עוזב את הרב-קו, יש לי פה צ'אנס לעלות על פורמולה 1, אין מצב שאני מפספס את זה, והם עושים את האדפטציה ועולים איתנו לשיחות ורוצים ומשקיעים כל כך הרבה אנרגיה והם מתמקצעים ונהיים ב-level הזה ובאמת מובילים איתנו להצלחות מאוד זה, או מהצד השני שנרתעים נורא, כי וואלה נסעתי ברבקה ב-80 קמ"ש ועכשיו אני עולה על רכבת של 300, וזה מלחיץ אותי. זה מלחיץ אותי והסוכנות לא מתאימה לי, כי היא לא מדברת איתי באותה שפה, הם מביאים תוצאות, הכל טוב ופה, אבל זה קצת over too much בשבילי, בכל מיני דברים, זה לאו דווקא סביב התוצאה, אוקיי? וזה ממש מתחלק לשני הקהלים האלה, לפחות בהרגשה שלי, כאילו יש את אלה שעולים על זה, ויש את אלה שמפחדים מזה. יש מצב שאלה לא יקנו את הקורס, אתה יודע? לא, דווקא הפוך, נראה לך למה זה הפוך ממש, כי אם האנט יבואו במקום שאומר, האוטוריטיות דווקא לא קשורה למוצר, היא תמיד באה מתוך מקום של ערך גבוה יותר מהשירות עצמו. ונגיד, תקשיבו, חברים, בעלי מותגים, נעלות שיווק, נעלות שיווק, תקשיבו, כשאתם מתקשרים נכון יותר עם אנשים, אז אתם יכולים לרוץ ב-300.
יש סוכנויות שרצות ב-300, שלא רצות, אין בעיה, אבל אתם כאנשים שהם מרחיבים את הסקופ, כן, אתם יכולים לרוץ ב-300. אם במרכאות אמרת רישיון, אני זרוק על האנלוגיה, אז נזרוק על האנלוגיה הזאת, הקורס בבסיסי שלו, שוב, יכול להיות שלא אחרי זה הערכות, סבבה, אבל בבסיס שלו, סליחה. אז בבסיס של האנלוגיה של הפורמולה 1, זה האנט עם הגוף, עם הדמות, עם המותג, שהופך, נותן רישיון למנהלות שיווק. אגב, זה אחלה של קופי גם כן, אפשר לחשוב על זה. תעלו על פורמולה 1. כן, ממש, כי בסוף זה ממש עניין של רישיון, כי אתה אומר לבן אדם, עזוב אותי, אל תעבוד איתנו. יכול להיות שאנחנו לא מתאים, כן מתאים, לא משנה. אבל כשתעבור את ההדרכה שלנו, אז אתה תוכל לעבוד, לא משנה עם מי, כי אתה יכול לרוץ ב-300 קמ"ש. ואם הם ירוצו לאט מדי, אז אתה יכול להריץ אותם אפילו ב-300 קמ"ש. אתה מכיר את הטכניקה הזאת. מתחילים מהבסיס, משם אני עושה עוד שיעור, ועוד שיעור, פתאום יש לי איזה רעיון, אני עושה עוד שיעור, וזה, ובסוף הקורס גם קורס של 500 שעות, אבל הוא כבר בתוך שבוע נותן את כאילו את ה... אתה יודע, אני נמצאת היום בפוזיציה בחיים שפונים אליי המון מותגים, באמת, כאילו אין לי בעיה של לידים, פונים אליי המון לידים. היום אני נמצאת בסיטואציה שאני מסננת הרבה מותגים, לא בקטע של מסננת אותם לא עונה להם, אלא אני אומרת להם, תקשיבו, אתם לא מוכנים, האתר שלכם לא מוכן, הפעילות שלכם עדיין לא מוכנה, לא מודקת, התשתית לא מספיק טובה, כאילו, אז מה זה יעזור שתיקח באמת את האג'נסי של הפורמולה 1 המטורף הזה, שיקח אותך ב-400 קמ"ש, אם אתה עוד מקרטע, אתה עוד לא יודע לנהוג. וברכה לי הנקודה שרציתי להגיע אליה, אבל כאילו כל הרעיון הזה שהייתי ממש שמחה שחלק מהקורס הזה גם יעביר בעצם לבן אדם מהצד השני, איך לבנות את התשתית בצורה נכונה. כאילו לפני בכלל שאתה מגיע לאג'נסי, יכול להיות שאתה נורא מאוכזב מאג'נסי אחרי אג'נסי, או קמפיינר אחרי קמפיינר, זה לא משנה, אבל בסוף משהו בתשתיות שלך הוא לא מספיק מודק, הוא לא מספיק טוב, אז בוא רגע גם תלמד איך לעשות את הניתוח הזה. זה חלק מהנושא של סקיל, כי אם להנט יש סקיל להוציא ביום עבודה, בהתחלה זה ייקח שבוע, ביום הבא זה ייקח 3 ימים, ביום הבא זה ייקח יום. אנחנו כסקיל יכולים להתחיל לייצר בכל פעם שכמו שאני מוסיף התנגדות או סעיף לחוזה כשאני נתקל בלקוח מניאק, אז אני מוסיף סעיף לחוזה שיגיע לי פעם הבאה, אז אותו דבר עם קורס, נפלנו במחאות בדרך המחירה בגלל שהלקוח, האתר שלו לא מספיק א' ב' ג', אז אני מחר בוקר מייצר רק עניין של אפילו אם זה קורס קצר של אפיון האתר, האם האתר שלך בכלל מוכן לקלוט 10,000 מבקרים ביום, בשבוע, לא יודע, אבל אם לא אחלה, אז בוא נציג את הבעיות, בוא נציג את האתגרים. עכשיו יכול להיות שנותנים את הפתרון הזה גם בתור שירות, אז אני עושה אפסל, אם לא נותן אותו בתור שירות, סבבה, אז יש לי שיתופי פעולה, יש לי א' ב' ג', יש לי אנשים אחרים שהביאו את הקורס, זה ביחד איתי בשיתוף פעולה, אני יכול לפנות לבוני אתרים, להגיד להם בוני e-commerce'ים, ולהגיד להם, תקשיב, בוא אתה תפיק את הקורס אצלנו, נוציא אותו ביחד, נמכור אותו ללקוחות שרלוונטיים לנו ולא זה, אתה תרוויח את הקומישן חצי, וניתן שירות, או אנחנו ניתן את השירות תפעול, אתה ניתן את בניית אתר, כאילו זה ממש הופך להיות סקיל שעושים אותו ביום עבודה, מחליפים את כל התוכן במצגת, הטמפלט מצגת, ויוצאים לקורס דיגיטלי. זה מטורף מה שאתה אומר פה עכשיו. אני כאילו מבחינתי, הקורס הדיגיטלי הזה של נגיד 4 שעות, בסדר לא 1.5 שעות. 4 שעות זה קליל, זה בקטנה, זה עדין, זה מלא. אני שהוא נשאר בעמדתו. זה בריחה, זה כי אני גם מ4 שעות, כאילו, כן, אני גם, את מאוד אוהבת, כאילו, כצרכנית גם, כאילו, תוכן שהוא עם ערך ושיש בו את 4 שעות, זה אני אין לי סבלנות. לא, אבל הוא אומר שאתה בחצי יום עבודה מתקתק את זה, אני רק תאורה והגברה ייקח לא, בסדר, אני אומר, אז יום, אבל ברמת הרעיון, למה אני קוטע אותך עם 4 שעות האלה? כי בחוויה שלי, מול מי שישמע אותנו גם אחר כך, אז אני אגיד את האמת, כאילו, זה בדרך כלל נובע מתוך הרצון של, אני חייב להדגיש עוד, אני חייב להוסיף רק את זה, אני אוסיף את זה, ואז אתה אומר, רגע, אני מוסיף את זה, מה, אני לא אסגור את הפינה עם הנושא הזה והזה, ואז אתה כבר סוגר. זה לא נגמר וזה מעריך, ואז אתה רוצה להרים את זה בייחוד, ושיהיה כתוביות, ושיהיה תאורה מהממת כמו בפודקאסט פה והכל, ואז הפן הטכני גם מעמיס על זה, ואז מ4 שעות נהיה לך 40 שעות של עבודה, על 4 שעות שאתה רוצה, מאשר לעשות, אהבתי מאוד את הגישה של פתח מצלמה, תחץ פליי בזום, או whatever באיזה כלי, ותתחיל להקליט, וזה יהיה הראשון. אז בואו נרד לפרקטיקה. סבבה? אמיר, בוא נדמיין שאתה הבוס שלי עכשיו, ואני צריכה להגיש לך עד מחר בסוף היום, אני צריכה להגיש לך את הקורס הדיגיטלי הראשון שלי, ואנחנו פותחים עכשיו את המשימה במנדי, פותחים את הפרויקט, ואתה מתחיל עכשיו לפרק לי את המשימה לשלבים. איך אתה מציע לי לגשת לאירוע הזה? קחי את הסיסטם הפשוט ביותר שיש, לא המצאה שלי, המצאה הדרכתית דווקא, מעולם הדרכה. אוקיי. זה נקרא 333, יש לי נושא ראשי, מה שקרה נושא הקורס, יש לי 3 דברים שצריך להצליח להשיג כדי להגשים את התוצאה של הקורס, ולכל נושא כזה יש לי 3 תתי נושאים שנדרשים כדי להשיג את התוצאה הראשונה. אז עכשיו רגע אני אחזור את זה וסכם את זה במשפט פשוט, יש לי נושא ראשי, 3 נושאים עיקריים, 3 תתי נושאים לכל נושא.
סך הכל יש לי בעצם 9 תתי פרקים, ו3 פרקים ראשיים של קורס. לפני כן יש לי מבוא, שהוא הצגה עצמית, מה הולך להיות כאן, תיאום ציפיות, מה מצפה לכם, כל דבר כזה. קצר, קולע, דקה, 5. 4 דקות של הצגה עצמית והצגת הקורס. גם צריך לזכור שאנשים לא מגיעים לשם out of the blue, הם עברו דף נחיתה, או עברו שיחה, או מכירים אתכם מהאורגני. לא מגיעים כזה מצא אותך בגוגל, כאילו זה לא הסיטואציה. ויש לי בסוף גם מעמד מחירה, שהוא חשוב לזכור אותו גם כן, הוא נפרד 1.5 שעה אגב, למען הסר ספק. אז יש לי 4 דקות מבוא ורבע שעה של מעמד מחירה, שהוא בהתאם לפולאפ שרוצים לעשות אחר כך. כלומר, יש כאלה שמוכרים שיחת ייעוץ ראשונית חינמית, יש כאלה שרוצים קורס המשך, יש מי שמוכרים ישר את השירות, שזה גם סבבה, כמו בסוף וובינר, שמוכרים כבר ישר את המוצר הבא. אז זה בעצם מבנה הקורס. אוקיי. אז הכנתי לי 3 דברים, הכנתי לי 3 תתי נושאים, מה עכשיו? מצגת. בדרך כלל זה יהיה מצגת, אם זה משהו שאפשר להעביר אותו במצגת זה יהיה הכי טוב. כן. אז אני מכין מצגת, לי יש בתבנית שלי, אני משתמש בתבנית מאוד פשוטה, יש לי פתיחה, כאילו של הנושא, יש לי הצגת מה אני הולך לעבור בפרק הנוכחי, יש לי שאלה לפתיחה, כי אני תמיד אוהב שיש לי את המקום לשאול משהו ולתת עליו תשובה, נגיד שאלה מרכזית שתעזור קצת להבין את הקונספט שלה, בגלל שזה מוקלט, אז אין לי מי לדבר, אז אני שואל את השאלה ועונה על השאלה, אבל נראה את הרעיון. ואז אני עובר על זה, אני מאוד אוהב את המודל פשוט שיש לי תוכן, לתוכן הזה יש כאילו פירוק לנושא שאני מדבר עליו, ואני עובר על כל חלק, עובר שקופית, כלומר, יש לי את הנושא שאני עכשיו הולך לדבר על מושגים חשובים שחשוב להבין בא' וב' ג'. 3 מושגים ראשיים, קליק, מושג ראשון, מסביר, קליק, מושג שני, מסביר. כמה, וואו. תודה, כמה שקפים בערך אז זה מאוד תמיד סגנון. נכנסים בשעה, שעה וחצי שאתה מתאר שזה... יש מי שאוהב לדבר שיש לו מין כזה, רק אתה נוסע על המצגת ואוהב לדבר, כי זה מין כזה סגנון טדי כזה של הרצאה. כן, שזה אתה כאילו מעביר הרצאה עם שקופית אחת שרצה על המסך הזה. אני מאוד מעדיף שכל דבר שאני צריך להגיד כתוב לי על המצגת, ואז אני פשוט עובר דרך כל מה שאני צריך להגיד, וזה מאוד עוזר גם לא לזכור דברים, ואני גם, אנחנו מאוד מפחדים מלשגות בשפה, לשכוח איזו נקודה חשובה, ואז אנחנו צריכים עכשיו לחזור כאילו שעה וחצי אחורה הקלטה, ולהתחיל לערוך דברים מיותרים. אז כל מה שחשוב רשום במצגת. זה יוצא בערך אם יש לי 6 שקפים לכל נושא, אז כפול 9, אז נגיד עד, 54 שקפים זה משהו שהוא סביר לשעה וחצי, לא כולל חלק של המחירה, שיכול להיות גם כן, תלוי אם זה מחירה של מוצר ומוכרים אותו בזמן אמת, אז צריך תהליך מחירה כמו בוובינר, כזה של 16-17 שקפים של מחירות, ומקבלים את זה. אז אפרופו וובינר, אסטרטגיה שנקבת פה תקפה גם לקורס וגם לוובינר, לדעתך או שאתה עושה איזשהו שינוי? בוובינר שהוא בלייב קצת שונה, כי אתה לא יכול לייצר לאנשים חוות הצלחה, או אפילו ליישום בוובינר. פה אני לפעמים גם אגיד להם, תקשיבו, תעצרו את הפרק הזה, את הקטע הזה, לכו תחזרו. ממש, ככה. לי יש קורס דיגיטלי, אבל הוא סדנה שהייתה בעבר בלייב, לידים מהפרופיל הפרטי ב7 ימים, שעוסק בנושא של לידים מהפרופיל ב7 ימים, ובסוף כל שיעור אני ממש אומר להם, הפרק הבא רלוונטי רק אחרי יישום המשימה בפרק הזה. כלומר, לכו מפה, תעשו את המשימה בפרופיל הפרטי שלהם, תחזרו לפרק 2. אחרת זה סתם מיותר, אין מה ללמוד את זה. אז זה סוג של יתרון שיש לנו בקורס דיגיטלי, ואין לנו בוובינר שרץ במקביל. אני חושב גם שיש את העניין של המעורבות, שבסוף היוזר מרגיש שהוא קנה משהו, והוא עושה עם זה משהו, במעורבות מסוימת יש הצלחה לסיום הקורס, אני לא יודע כמה אתה מודד את זה, אותי זה נגיד נורא מעניין, שכמה בכלל מגיעים לפרק האחרון, סלש מסיימים, סלש מגיעים לפאנל המשך וכדומה, ופה כשאתה מוציא אותם חוצה, לבצע פעולה מסוימת, לבדוק את הקמפיינים, ללמוד שפה מסוימת, לראות משהו שעושים לי באנליטיקס, סתם אני לוקח את זה מהעולמות שלנו, מייצרים את ההצלחה הרבה יותר גבוהה, והאינגייג'מנט הרבה יותר גבוה להמשך הפאנל שלי בכלל לסיום הקורס, או ליצור איתי קשר. נכון. אז קודם נגיד שעדיף שזה יהיה דברים קלים, ככל שאפשר שזה יהיה קל, עדיף. ברור, לשמור על keep it simple כזה של אל תלך עכשיו שבוע בתיעלם לי. אפילו יותר מזה, אפילו ברמה של לשים QR קוד בשקופית, שתוביל אותם לאנליטיק, או שתוביל אותם לקנווה, או שתוביל אותם שאני צריך להגיע, שם להם QR קוד על המסך, תקשיבו, סריקו את זה עכשיו, תפתחו, כאילו, whatever. אז זה לגבי הדבר שזה יהיה פשוט ככל שאפשר, פחות מעבר בין מצגת לדף וורד, לדף וזה, פשוט לערוץ הזה בבת אחת. ואחוזים שאלת בכמה מילים, סתם כדי לסבר את האוזן גם מול האסטרטגית בסיפור הזה, אז מתוך 100 קונים של קורס דיגיטלי, רק 80% יפתחו אותו, א', בוא ניקח את זה, חתיכת דרופ, 20%. כן, הרבה שלא יפתחו אותו קורס דיגיטלי בכלל,
שזה הכנסה פסיבית. כן, הם פותחים ולא מגיעים, ולא פותחים אותו. אז אולי נתחיל למכור קורסים שאין לפעמים כלום, נעשה דף נחיתה האמת שאתה יכול לעשות איזה קורס, זה כמו הספר הזה, יש ספר ריק, שאתה אומר, כאילו אם קנית ספר והספר ריק, אז אתה יכול להחזיר אותו לקבל את הכסף חזרה. או שלצנזר עכשיו את מה שאמרת, שיש אחוז נטישה, ואז נגיד, אתם רוצים לגלות כמה אחוז נטישה יש בקורסים, תקנו את הקורס, ואז הם יקנו והם יגיעו לדף של 20%. זה משנה אמרתי, אבל מגניב. אז יש לך 20% שבכלל לא מתחילים את הקורס בכלל, לא מתחילים אותו, לא נכנסים אליו, לא פותחים, לא כלום, לא מתחילים את הקורס. אם נשארנו 80 אנשים, מתוכם בערך 40% מקביל 36 אנשים, יגיעו לשיעור האחרון. כאילו יגיעו אליו ויסיימו את התוכן של השיעור האחרון. מפה זה גם מתחלק לי אם יש לך אחוזי המרה גבוהים, יש לך 25-20% המרה, מתוך 36, אז בערך 8 אנשים על 100 אנשים שנכנסו בהתחלה. ואם אתה ממש טוב, אז יכול גם 30-40% אם יש לך מוצר שהוא חינמי. כלומר, נגיד פגישה ראשונה חינמית, זה לבוגרי הקורס בלבד, תחצו פה. מאוד משתנה בטח בין הקהלים, בין כמה מוצר יקר וכמה קורס היה יקר, אם זה קורס ב-70 שקל, ב-100, ב-500. אני גיליתי שזה לא משנה, יש לי קורס, היה לי קורס שנמכר ב-2,800 שקל, וקורס שנמכר ב-20 שקל, אחוזי המרה בקצה היו מאוד מעולים בין 10-20% המרה, בשני המקרים, צריך להגיד שהמוצר בסוף הוא מוצר שנגיד 4 ספרות, אז זה לגמרי היה למכור בסביבות ה-15-25, 5 ספרות זה כבר יותר לכיוון באמת ה-8-15, משהו כזה, מעניין מאוד. אבל אם זה חינמי, אז באמת אפשר להגיע אפילו ל-25-30% המרה בכיף, אם המוצר הבא הוא מעמד מחירה נוסף חינמי, פגישה או משהו כזה. מדהים. כן. איך אתה משווק את הקורסים אחר כך? בשיווק אורגני. אני מאוד אוהב לייצר הרבה מאוד קורסים. התחיל את הפרק מחדש. ממש, בגלל שאני מייצר הרבה מאוד קורסים, והסקיל הזה הוא סקיל שנוח לי איתו, אתגרים, כנסים, דברים בסגנון הזה, אז אני מייצר כל פעם קורס חדש, ואז זה גם ערך נצבר, כי מי שקנה את הקורס לפני חודש, עכשיו הוא גם לקוח על הקורס חדש, כי הוא שם הוא חווה הצלחה, בו יש קורס נוסף, בו יש קורס נוסף, בו יש קורס נוסף. חלק כמובן גם קונים בסוף את המוצר המשך, כי הם כאילו, טוב, אני אתקדם, שכנעת אותי, ויש כאלה שבאמת פשוט קונים עוד קורס ועוד קורס. מדהים. יש איזה KPI שאתה שם לעצמך נגיד אחרי שיוצא את הקורס, מה המדדים שהכי מעניינים אותך? אני רוצה למכור בפריסל לפחות 10-15 כרטיסים לפני הכל, לפני שאני בכלל יוצא להפקה אגב, זה מקום שבכלל לא נגענו בה, אבל אני לא אצלם קורס שמכרתי אותו, לפחות 10-15 פעם, כי אני לא רוצה לבדל זה חצי יום עבודה, זה מיותר, ומה שקונים, שוב זה בחוץ, זה התוצאה, זה ההסבר, זה דף נחיתה, הם לא צריכים את הקורס עצמו, הם לא צריכים לראות את הקורס לפני שהם קונים אותו, אז אני תמיד אמכור את זה לפני, ורק אחרי שאני רואה שיש לי הענות, מעורבות בפייסבוק, בחירות, דברים סגנון, אז אני ממש יושב להפקה ואני אעשה את זה, ואחר כך כמובן באופן אורגני, לקהילה שלי, לקבוצה שלי, בפרופיל שלי, אבל רגע, אבל הפורמט הוא בדרך כלל שאני מוכרת קורס דיגיטלי, זה שרוצים לקנות ולקבל אותו עכשיו, כאילו שזה מיידיות בסיפור הזה. לא, בתיאום ציפיות, אני אומר, המחיר, העובדה שהקורס עולה 99 ולא 299 זה כי זה פריסייל. הבנתי. אז אתה קונה את זה עכשיו, מקבל את זה בעוד שבוע, אם אני קצת יותר איתי מדהים. תהליך העבודה. יאללה, אתה מוכן? אני מוכן, נתן לי פה אחלה של כאילו... הכל נכתב, וואי, יש לי פה מלא דברים ממש ממש טובים. אחלה פרק. אפשר להמשיך מהפרק ישר להקלטת... אנחנו רוצים לדבר, בוא נתחיל את בקורס הדיגיטלי הזה. וואו, מדהים. אמיר, תודה רבה לך. הבאת פה ארגז של ערך למי שחושב לעשות איזשהו משהו שקשור לקורס דיגיטלי. אגב, אני חושבת פעם בעבר היה הייפ על קורסים דיגיטליים מאוד מאוד ארוכים, וקורסים ב-5,000, 6,000, 7,000 שקל, אני לא יודעת כמה אנשים היום עדיין קונים את זה, וכמה הייפ יש לדבר הזה. אולי זה קשור גם לתרבות הצריכה שלנו, שהיא השתנתה והכל מהר בפסט פורוורד, ואין לי זמן לשבת על התחת עכשיו שבוע. גם נראה לי עניין של היום מוכרים את זה כנגיד קהילה וקורס, זה משהו שגם התחיל לא מזמן הסיפור הזה, כאילו אני מוכר קורס ב7,000 שקל, ואתה מקבל גם גישה לקהילה של שנה בדיסקורד או בוואטסאפ או משהו כזה, אז אני גם מקבל סוג של ליווי לתקופה מסוימת נוספת. מעניין. כן, זה גם אחלה של אסטרטגיה. כן, אני חושבת אבל שיש מקום בקורסים דיגיטליים גם פעם אחת לעזור למצב את עצמך, להראות לאנשים בעצם עוד לפני שבכלל נפגשים או מדברים, שבואו תראו מה אני יודע, כאילו זה איזשהו מקום לתת מפגן ידע יפהפה, ועל הדרך גם בעצם לנסות לקדם פה כבר איזשהו תהליך של חימום, ועל הדרך גם לתת value בתמורה לכסף שאתה דורש מהצד השני, וזה דבר מדהים, ואני חושבת שאפשר לשלב אותו בכל מיני זוויות. אני אגיד משפט לסיום שלי, שאנשים צריכים להבין את הכוח של קורס דיגיטלי. אני לפני כמה שבועות הלכתי להרצות בכנס יועצי משכנתאות באילת. כל ה-VIP, טיסה, מלון, ממש, כל ה-VIP. באת בכתום? באתי בכתום. וישר זה הבנק שהביא אותך זה? לא, צריכים לשלם את זה כסף. הם היו הספונסרים של האירוע שם, אבל מזמין ההרצאה שלי היה בוגר קורס שלי לפני 2.5. קול. כאילו,
אין לנו זה הולך כל כך רחוק, כולה חוות הצלחה מקורס דיגיטלי, והנה פתאום זה מתורגם להרצאה 1,000 איש באילת. מדהים, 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 לגמרי זה סוחף. שני הלקוחות הכי גדולים שלי באג'נסי זה מבן אדם שראה קרדיט משרד על איזושהי מודעה שאנחנו הפקנו, שהייתה מעולה, והוא הביא אותנו לפגישה אצל המותג שהוא עבד בו אז, לא התקדמנו איתם, הוא עבר לחברה אחרת, זכר אותנו, הביא אותנו לשם, אחרי שנתיים הוא עבר לחברה אחרת, נשארנו עם החברה הישנה, הביא אותנו גם לחברה השלישית, וכל זה מזה שהוא ראה מודעה ממש ממש מוצלחת שלנו. זה אין בקמפיינים, זה אין ב-PPC. זה מטורף. מדהים. יאללה, חברים, היה טוב. אנחנו חייבים להתחיל לעשות את זה. תודה רבה. אנחנו הולכים להפיק את הקורס הראשון שלנו. תודה לכם. נשלח לך לביקורת. תודה שבאת. תודה שאירחתם אותי. אתה תותח על. זה ממש ממש היה כיף לפגוש אותך וכבוד גדול. ואני מקווה שנהנית בדייט שותפים שלנו. בהחלט. ויאללה, בואו ניתן בראש. Let's hunt. Let's hunt, חבר'ה.